רק שרט אותי והמשיך ופגע בארון, והם נכנסים, ואני אומרת להם, יש לי פה שני ילדים. הדבר הראשון שאני אומרת להם, לא, באנגלית. הם מסתכלים, ואז אחד אומר לי באנגלית, אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. זה תפס אותי מצד אחד בהפתעה, מצד שני זה הוריד לי הרבה לחץ. וישבתי עם הילדים שלי, והמחבלים הביאו כיסא מהפינת אוכל. היה מחבל חמוש כל הזמן, איתנו בממד, והשאר מסתובבים בבית. אחד מהם רואה על השיש בננות, אומר לי, אפשר לאכול אחת? אתה לא כן, אתה יכול לאכול אחת. מה הילדים אומרים? הגדול קצת יותר נלחץ, הקטנה לא ממש הזיז לה, הייתה עסוקה בטאבלט שלה. מה שכן הפחיד אותם קצת זה הנשק. היה איזה קונסיליום שלהם ליד הממד בדי בהתחלה, דיברו בערבית, ובן שלי שואל אותי, הם עכשיו חושבים איך להתנצל? אמרתי לו שכנראה שלא. הם היו אצלי בערך שעתיים. בסוף השעתיים האלה, אחד מהם סוגר לי את דלת הממד, והם יוצאים. זהו. וזהו.